למרות שדובר לא מעט על היקף המורים המועסקים כעובדי קבלן, מספרם עלה במאות האחוזים, מ-1,000 מורים ב-2006 למעל 13,000 השנה. משרד החינוך מוציא יותר ויותר את כוח ההוראה שלו למיקור חוץ. כך, במכרזים שהתפרסמו לאחרונה, למיזמים בתי הספר של החופש הגדול ביסודיים, וליבם לתגבור בגרויות בתיכונים. תוכנית שנקראת ליבם, שזו תוכנית תגבור לקראת בגרות, של תלמידים שצריכים תגבור לבגרות, ששם מורות של בית הספר מלמדות תלמידים של בית הספר, במבנה של בית הספר עם רכז של התוכנית שממונה על ידי בית הספר, גם כן מצוות בית הספר, אבל מי שמעסיק את המורות בפועל זה זכיין. לא משרד החינוך, זה לא חלק מהמשרה שלהן, הן לא מקבלות על העבודה הזאת את כל הוותק וההטבות שהן צברו במהלך השנים. מעיון במכרזי משרד החינוך בולטות הסיבות להפעלת מיקור החוץ. הקבלן והמועסקים דרכו לא יהנו מהזכויות שיש לעובדי הממשלה, וכל הוצאות גיוס והפעלת כוח האדם יהיו על הקבלן. משרד החינוך הציב את הקריטריון של עלות ההצעה בעדיפות כפולה מקריטריון האיכות. החלפת זכיין כל כמה שנים עולה כסף, ולממן את עורכי הדין שמטפלים בתביעות של העובדים המנוצלים עולה כסף, והקבלן הוא צריך להרוויח, אז הוא גם גוזר את הקופון שלו, ויש גם תשלומי מע"מ כשזאת קניית שירותים. כל המרכיבים האלה הם בפירוש מייקרים את השירות בצורה מלאכותית ולא נחוצה. שי פירון נכנס לתפקידו וביום הראשון לתפקידו הכריז שתוך שנתיים לא יהיו מורי קבלן. מאז שהוא נכנס לתפקיד פורסמו למעלה מ10 מכרזים של הפרטה של תוכניות חינוכיות. משרד החינוך התחמק מלהשיב עניינית לשאלתנו מדוע בחר להרחיב את מיקור החוץ.